ביי ביי לאיזה לא בלה. Zalo madre. תראו את הסמטאות. ימינה. אופיר ימינה. כזו. תעמדו פה. בנות, תוך שתי שניות אתם עובדות כאן. שתכן, קדימה, אופיר. מובל. ונציה, הייתם רוצות לחיות? זה אי שכל התושבים בו הם דייגים, או לפחות מתפרנסים. מדייג. איזה יפי. תסתכלו אליי. תעצרו. יואו, איזה הליכה בסמטאות, מזכיר את אקו קצת, מזכיר את אקו העתיקה.
בסדר. זה לא ילך, זה לא ילך. תראו כמה בתים יפים יש על הגדה של האגם. על הגדה של מג'ורי. התחיל לנו גשם עכשיו. תופעה ידועה באגמים באוגוסט. אנשים כבר פותחים מטריות. איזה גשם התחיל. הופה, התחלנו לזוז. ולמרות הגודל הזה, תזכרו שגרדה יותר גדול.